בוגרינו היקרים, ידידיי היקרים, לכל אתה ואתה, וכל המאזינים לנו שלום. אנחנו ממשיכים בפרקי אבות, פרק א', משנה י' ד'. אבטליון אומר, חכמים יזהרו בדבריכם, שמא תחרבו חובת גלות ותגלו למקום המים הרעים, וישתו התלמידים הבאים אחריכם וימותו. ונמצא שם שמיים מתחלל. אבטליון מתייחס גם כן למה שאמר לפניו שמעון בן שטח, שהוא התכוון לדיינים, הווה מרבה לחקור את העדים, והווה זהיר בדבריך, השם המתוכם ילמדו לשקר. אומר אבטליון, לא רק הדיינים, כל חכמי ישראל, כולם, חייבים להיות זהירים בהתבטאויותיהם. וזה היה אז, מה נאמר היום, שהכל מוקלט והכל משודר ברגע אחד לכל העולם. ולא הרי ציבור שיושב לפניך, כי הרי ציבור שלא יושב לפניך, ולא הרי מי ששמע את כל השיעור, כי הרי מי ששמע רק את הנקודה הזאת, ורוצה דברים בהקשרה. אז לכן מראש כבר תיקח בחשבון שמה שאתה הולך לומר, עלול להתפרסם. ואז זה יהיה בהקשר אחר, ואתה תצטרך לתת הסברים. זה מה שאומר אבטליון, חכמים יזהרו בדבריכם, שמא תחרבו חובת גלות. ותגלו למקום מים הרעים, וישתו התלמידים הבאים אחריכם וימותו, ונמצא השם שמיים מתחלל. כלומר, יכול להיות שבמקומכם, אנשים מבינים את מה שאתם אומרים, אבל אתם עלולים לגלות למקום אחר, והכל תלוי באיך המקבלים שהם התלמידים פרשו את דבריכם, והם עלולים לפרש את דבריכם בצורה שונה, ואז שם שמיים נמצא מתחלל. משנה י' ב', הלל ושמאי קיבלו מהם. הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ועודף שלום, אוהב את הבריות וקרבן לתורה. הלל ושמאי ייצגו שתי גישות שהן מקבילות, אבל שונות. אחת גישתו של משה רבנו, ואחרת גישתו של אהרון הכהן. משה רבנו, הוא הוריד את התורה בהר סיני. אהרון הכהן מתחיל עם עם ישראל מלמטה. שניהם מסכימים שצריך תורה בישראל. השאלה היא, מה מתחילים? לפי משה רבנו, תורה ציווה לנו משה מראשה קהילת יעקב. אחר כך מתאסף יחד שבטי ישראל. ואילו אהרון הכהן, הוא מוביל תחילה את עם ישראל, ומתוך שעם ישראל חונה כאחד נגד ההר, אז יכול הדיבור האלוקי לדבר עליהם. כשאנחנו מסתכלים על דבריהם, הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ועודף שלום, אוהב את הבריות, ובסוף מקרבן לתורה. כלומר, יוצאים מתוך אחדות עם ישראל, ומשם אי אפשר אחרת אלא להגיע אל התורה. ואיך יוצרים את אחדותו של עם ישראל? אוהב שלום ועודף שלום, וקרבן לתורה. אוהב את הבריות. ובמילים אחרות נאמר את זה לפי הסדר. איך אתה יכול ליצור שלום בין הבריות? קודם כל אתה צריך לאהוב אותם. ברגע שאתה אוהב אותם, אתה יכול גם ליצור שלום אליהם. ואחר כך אתה יכול לשיר לפני השם. זה אהרון הכהן. וזה גם הלל, שהולך בדרכו של אהרון. אילו שמאי, שהולך בדרכו של משה רבנו. מה הוא אומר? עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה, והבא מקבל כל אדם בסבר בנים יפות. הוא מתחיל מהתורה, עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה, ואחר מכן הוא מגיע בסוף אל עם ישראל. כלומר, יש כאן מטרה אחת שמתחלקת על שתי גישות. האם מהתורה אפשר להגיע לעם ישראל, או האם צריך להתחיל בעם ישראל ולגמור בתורה. אז האמת היא ששתי הגישות האלו הן נכונות, כדי לתת לנו תמונה מלאה עם ישראל, צריך להסתכל עליו בשתי הכיוונים. מכיוון שפותחים בתפילה, מכיוון שפותחים בתורה. אבל זה בעצם מה שאומר הלל, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ועודף שלום, אוהב את הבריות וקרבן לתורה. ונסביר את זה עוד קצת. המושג שכל עם ישראל גוף אחד, הוא לא מושג ארטילאי, הוא מושג אמיתי. ולכן, השלום שאדם אוהב את חברו, הוא בעצם משלים את כל, את כל האיברים שבו לתפקד כגוף אחד. גם עם ישראל מתפקד כגוף אחד. ולכן, מכאן באה אהבה. כמו שאדם אוהב את ידו, אוהב את מצוותיו, כי הוא חלק מגופו. אז תחשוב שכל עם ישראל הם חלק מן השלם. ולכן התוצאה תהיה, ואהבת לך כמוך, או כמו שהלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ועודף שלום, אוהב את הבריות, שזה בעצם הדבר הראשון, שמתוך זה בא אוהב שלום,
אוהב את הבריות, הוא קרבן לתורה.